אהלן לכולם, ברוכים הבאים לערוץ. היום אני בכנרת, לייג אולטרה לייט. זהו, מקווה שיהיה לנו אקשן, שיהיה מה להראות. ותודה רבה שאתם צופים. ומי שעדיין לא רשום לערוץ, זה הזמן להירשם, לתת לייק. אז תודה ושיהיה לנו אחלה יום. הופה, הופה, יש? יש. יש. יתן, היה לי מוס. טוב, סיפתח. יש מוס. מקווה שהוא יביא לנו... יהיה לנו דברים טובים. הופה, יפה. תקף וחזר. הייתי. איזה יופי, יוסי נעול. גם מתלונן. נראה לי גדלת קשקש, התנועות האלה. קנה והגמרים. או ארוכת ראש במחזור, אתה יודע, זה היום שלה. צדקתי. צדקת, ארוך. גדולת קסקס. פועסת. או, נו. יש? היה משהו טוב. נו. הפך לי אותה, עכשיו הוא הפך. לא הרגשתי שהוא תקף בכלל בנחיתה, על הקרקעית. איזה יופי. איזה כיף.
איזה כיף. מינית יפהפייה על מיקרו-ג'יג. ביי ביי. טוב, רציתי להוציא את הפלאפון ולצלם אותה. היא השתחררה. איזה כיף. מינית חמודה מאוד על מיקרו-ג'יג, קרס בודדת. לא הרגשתי את התקיפה אפילו, היא נתפסה ממש על הקרקעית. נתתי להג'יג ליפול על הרצפה. כשבאתי להקפיץ את הפעם הראשונה, פתאום הבנתי שאני מדאג. כיף. אחלה ציקדה. גדול. איזה יופי של דג. החלפתי לציקדה הזאת, תראו איזה בלגן. שתי זריקות, שתי דגים על הציקדה.
כיף. ביי ביי. איזה חתיכה יפה, ממש פה בקרוב. איזה קטע מרחדה, נתפסה ממש פה, ממש בגלגול פה, אפילו מצלמה סגורה. איזה קטע, לא נורא שברכה, העיקר שנתפסה. סיקדה מעל אקספרס, צבע זהב, 7 גרם. אני כל פעם מנסה דברים אחרים, כל פעם 10 דקות, 15 דקות, לא עובד, מחליף. עובדת. טופ ווטר.